בבקשה לעלות לכיתה א', אתם מתרגשים? כן. ממה אתם הכי מתרגשים? להיות בוגרת. לסייר עם חברים ולשחק ביחד ונתנפנף. להיות עם אחותי בבית ספר. איך אתם מבלים בחופש הגדול? אני רוצה להזמין את חברה שלי שכן. כן, והיא החברה הכי טובה שלי. אני טסה למקום רחוק. איך היה להצטלם היום? כיף, הצטלמתי בסקטור 54. חפתי הרבה בגדים. הרבשתי כמו דוקמן. הצטלמנו עם הרופאים שלנו. כן. מה אתם מאחלים לעצמכם לשנה החדשה? להיות בריאה. שיהיה לי כיף. ויהיה חזק. שאני אלמד טוב. יש איזה משהו שאתן רוצות להגיד לילדים אחרים שרואים את הסרטון הזה? שיהיה לכם בהצלחה. הצלחה לכיתה א'. והשמחה בכיתה א' ושמה טובה. גם שתהיו הרבה שמחים בכיתה א' ושלא יחסו עליכם.